כמה אנקדוטות. קודם כל להגיד שוב פעם תודה למעוז וקרולינה, שאפילו יש שיר בשמך, קרולינה. מה שמעניין כאן, ב-10 בנובמבר 1975, עם החלטת האום, שבמקרה היה יום אחרי ליל הבדלח, אני הייתי ראש אגודת הסטודנטים של יהודים בקמפוס באוניברסיטת לידס, במחרת ביום שלישי. בבוקר אני הרמתי הפגנה למען אסיאתי מול הנאו-נאצים. כשהגעתי לקמפוס בערב על מנת להשתתף בפעולה בקשור למדינת ישראל, סולקתי מהקמפוס כי אני גזען. אוקיי? מעניין גם שיש רק החלטה אחת בהיסטוריה של האום שהם ביטלו אי פעם מאז הקמת האום ב-1945, וזו החלטה שהציונות סוג או גזען של גזענות. ולמה זה קרה? שזה היה הדרישה של ראש הממשלה דאז יצחק שמיר, על מנת להגיע לוועידת מדריד, הוא הביא תנאי שחייבים לבטל את ההחלטה. ועידת מדריד היה בסוף אוקטובר, ולכן ב-16 בדצמבר 1991 הם ביטלו את ההחלטה. זה פשוט, אני חושב שתורם לדיון. עוד נושא, לאחרונה אני הייתי בדיון ב-BBC בנושא BDS, וכל האנשים שרוצו לעלות לשידור, כולם היו ציונים, ואני אמרתי, זה לא חוגן לערבים. מיד נתנו לי להיכנס לשידור. ואני אמרתי, זה לא הוגן, כי לפי הנתונים שלי, יש אחוז יותר גבוה של ערבי מדינת ישראל שבאים ללמוד באנגליה מאשר יהודים. מה הם אמרו? האיש, הם יכולים לבוא. אז אני אמרתי, אז אם כן, ההחלטה זה נגד היהודים. הוא אומר, אנחנו בשידור חי, זה מה שאנחנו צריכים ללחם. בעצם גם אולי זה פטיש שאני בטיימס בלונדון בתגובות של פוסטים וכולי, ולא שאני הופתעתי, אבל כן זה רלוונטי להיום לכל הדיונים וגם מה שאני עומד לדבר איתכם, שאת השנאה, לא שמה קורה בעזה, שזה טרגדיה נוראית מה שקורה, אלא שבעצם האופי היהודי, האופי שזו היהדות, והייתי אומר, אני לא זוכר אף מדינה נוצרית שהם אמרו כמו ישו, turn your cheek and love your enemy, אבל רואים את זה ו-unabashed. זאת אומרת שאנשים לא מתביישים. וכאן מה שאני מבקש לשתף איתכם, לשאול שאלה, יש לי את הלוקסוס להתמודד על דבר אחד, להתמקד, וזה ארנולד טוינבי. דרך אגב, שהייתי באנגליה לאחרונה, נתתי הרצאה בטוינבי הול. כשהתחלתי לכתוב את ההרצאה, ובלי שלהיות באמת בנאלי, חשבתי על סרטי ג'יימס בונד. מה הנבל שם, מה הווילן כל הזמן אומר? הוא אומר, למה אתה לא יכול פשוט למות? וזה ארנולד טוינבי. למה אתם היהודים, שאתם הייתם צריכים לא להיות כאן, כעם, ושהקמת מדינה, וזה מה שאני מבקש להסביר. קצת על ארנולד טוינבי, שהוא פרופסור, ההיסטוריון, פילוסוף של היסטוריה, יש שאלה האם הוא ההיסטוריון, אבל היה פעם פילוסוף של היסטוריה, ומחבר ספרים רבים, והוא היה פרופסור לבינלאומים באוניברסיטת לונדון, ב-LSE, בקינגס קולג'. ובין השנים 1924-54, טוינבי כהן כמנהל הלימודים במכון Strategic Studies, והוא היה עורך של Survey of International Affairs. הוא במשך 27 שנים, כתב 12 כרכים של A Study of History,
שיותר משלושה מיליון מילים, 7,000 עמודים וכו'. ומה שחשוב שאני מסביר לכם כאן, שהוא כתב על מה זה סיביליזציות. הוא הגדיר בפעם ראשונה שיש סוגים של סיביליזציות, ובעצם אלו שהם נכשלו, והציטטות אני מביא באנגלית, לא בגלל שאני לא רוצה לתרגם בעברית, אבל אני רוצה לדייק למקור. Civilizations die from suicide, not by murder. הוא הקדיש בקרח הראשון, שהוא בעצם דן הנושא תרבות היהודי. אני מצטט, "There remains the case where victims of religious discrimination represent an extinct society which only survives as a fossil. By far the most notable is one of the fossil remnants of the Syriac society, the Jews. Fossilized relics, כולל גם כן ארמנים." טוינבי הוא הציג את הסיפור של היסטוריה של ישראל. וההתקפה שלו זה לא רק על ישראל בתקופה שהוא כותב, אבל ההתקפה שלו זה על יהדות. אני אענה אחר כך בנושא האם טוינבי היה אנטישמי או לא. בעצם טוינבי הוא מתאר כל התיאורים של האופי היהודי, הכל שלילי. אין משהו חיובי באופי של יהודי. הוא סירב להודות מה הייתה התרומה של יהודים בסיביליזציות בכל העולם. לא מופיע בכלל. זאת אומרת, התיאור שהיהודים הם בעצם אולי בחלק מהכלכלה. ואילן טרוין, אם שמעתם עליו, כתב במאמר שלו, "De-Judaizing the Homeland, Academic Politics in Recreating the History of Palestine," אני מצטט, "Even as Jews were engaged in reconstitution, its validity was denied." ובסוף של הדבר, אנחנו רואים, וזה חלק, הנה הנוצרי, ארנולד טוינבי הוא היה דתי נוצרי. ולמה אני שאלתי את השאלה במושב הקודם, בבוקר, הנושא של המעורבות של הנוצרים, שוכחים שאלו שהם היו המשכילים נגד הציונות, גם אם זה נג'יב אזורי וכולי, הם היו נוצרים, אם היו בלבנון או בסוריה. וגם לא לשכוח על ג'ורג' אנטוניוס, אני לא סתם זורק את השמות, אבל אני חושב שצריכים באמת להבין שג'ורג' אנטוניוס כתב The Arab Awakening ב-1938, מי הביא לו את המסמכים ממקמהן הוסיין, שאף אחד במשרד החוץ לא התייחס על מה מקמהן, שהוא היה נציג הבריטי, שהוא דיבר לא בסמכות הבריטי עם השייך בנושא של מה יהיה אחרי המלחמה. לא רואים את זה בכלל בשיח במשרד החוץ הבריטי עד ג'ורג' אנטוניוס, ומי שהביא לו את המסמכים שזה היה ארנולד טוינבי, שהוא היה מאוד פעיל בשיחות השלום בפריז. ומה שקורה כאן שלטוינבי הסיפור, ה-happy ending, לא צריך להיות. מה ה-happy ending שבעצם אנחנו רואים את זה ב-secessionism, שה-happy ending זה ישו. זה ה-happy ending, שהנוצרות, יהדות בעצם הסתיימה ויש הנוצרות. והוא לא אהב את המציאות שמשהו מצא בפניהם. הוא גם כן דיבר על אהבה. יש בנוצרות את האהבה, את החיבה, ואצל היהדות זה רק אכזריות ורק אפשר לעשות פשעים. הוא לא השתמש בביטוי פשעים במלחמה. בעצם על מנת
להכיש את זכות הקיום של ישראל, חייבים למחוק את היהודים מההיסטוריה. אנחנו רואים את זה היום, אם זה איראן וכולי, נושא הכחשת השואה. אבל מה שהוא ניסה לעשות, שבעצם הוא ניסה לעשות, להוציא את היהודים מהנרטיב, והוא, גם אני הסתכלתי ביומנים שלו, בארכיון לאומי, בבריטי, וגם הוא פשוט ממשיך להסביר שהם לא צריכים להיות, לפי כל התיאוריות שלי, לפי מה שהניתוח שלי, הם, זה לא צריכה להיות מדינת ישראל. ומה שקורה כאן, הוא, למה הוא השתמש הביטוי של פוסל, שם אורבן? אני מצטט, "A number of fossils in diaspora have preserved their identity through a devotion to religious rites and proficiency in commerce and finance." In a dagesh. Historic Jewry was the diaspora and the distinctively Jewish ghettos and institutions, a meticulous devotion to Mosaic law, and again, to be involved in commerce. ובסוף של דבר הוא מנסה להסביר שהיהודים בעצם לא רק שהם לא תרמו להיסטוריה ואין להם שום המשכיות. הוא בעצם המצב אידיאלי של יהודים שזה הגלות. זה המצב אידיאלי. זאת אומרת היהודי האנומלי, החיים האנומליים שזה בגלות וזה לא קשור למשיח. גם בעצם הוא מדגיש, ואני ספרתי יותר מ-84 פעם, שיש משהו שהוא מתאר את האופי של יהודים, זה קשור לעולם הפיננסי, ולא השתלטות, אבל שהם בולטים. בעצם מה שהוא מסביר כאן, שהנושא של אין באמת זכות ליהודים לשיבה. Reconstitution. לא עניין של להקים מדינה אחרת. ושאנחנו מסתכלים כאן שהקשר, הוא מכיש את הקשר, למה אני מדגיש את זה? מפני שההיסטוריונים היום, לא רק אני מדבר על התלמידים, אני בדקתי מי היו תלמידים, אם זה הורניה, אם זה אדוארד סעיד וכולי וכולי, שאם רוצים לפסול את הציונות, חייבים לפסול את הקשר בין העם היהודי. הייתי בעימות לפני שבועיים בטלוויזיה באנגליה, ומישהו אומר, היהודים לא אין קשר עם ירושלים. הבאתי להם תמונה למה יש עשרות אלפי קברים בירושלים, אם אנשים לא היו חיים שם, וזה לא אנשים שעלו ארצה אחרי שהם נפטרו. ובסוף של הדבר, הנושא כאן, it was the Hebrews whose connection to the land was interrupted. And not only had the ancient Hebrews disappeared as a people, but contemporary Jews are merely members of religious confessional community. Who higdir avor Yehudim, mihem, ma zehut shelem, v'ma hakesher. Judaism exists, but the Jewish people do not. זאת אומרת, הם נעלמו. כמו שאני הסברתי בנושא לפסול את הקשר, אין קשר בכלל בין יהודים שחיים בשנות ה-30, 40, 50 שכתב, עם היהודים חיים בעולם עכשיו. לא רק זה, הוא בעצם מסביר של השאיפה של עם היהודי בארץ ישראל, אני מצטט, on the physical ground that they were a master race of virtue, of having Abraham for their father, and their psychic infection from their Nazi persecutors. אנחנו מבינים את זה, זה inverted antisemitism. זאת אומרת שאם אנחנו רוצים לדעת מה התקפה על מדינת ישראל והציונות וכולי, רואים את זה גם בטוינבי. הוא לא רק הסתפק שאין קשר בעם יהודי עם ארץ ישראל, הוא לא הסתפק עם הנושא של יהודים, זה רק דת ולא עם, אלא
בעצם אנחנו משתמשים בטקטיקה של הנאצים. והביטוי נאצי מופיע לפחות 40 פעם בתוך הספרים שלו. הוא בעצם התנגד לתחייה, לרנסנס של העם היהודי. זו עובדה מוגמרת, מה אפשר לעשות? אפשר להגיד, לא אוהבים את זה, אבל הוא התנגד לזה כי אין זכות קיום. Zionist Jews are a fragment of a fossil of alien origin. In the Jewish Zionists, I see the disciples of the Nazis. ולא רק זה, Toynbee באמת ידע יותר משמונה שפות. אבל סירב ללמוד בהבנה, אומנם שבן גוריון לא ידע ערבית, זה אמת, אנחנו יודעים, ובסך הכל לא היה לו שום התעניינות ללמוד או בפשוט משהו בסיסי בעברית. I have never learned even a smattering of Hebrew since childhood. Hebrew has left me cold, whereas I've had a passionate desire to learn Arabic. זה בסדר, זה לגיטימי. הנושא כאן של שוב פעם, הוא חוזר עוד פעם, the Jews are believe that they are a master race, ובסוף של הדבר, זה neo-paganism, ככה הוא מגדיר. ולא רק זה, הוא גרס, shall the Zionist Jew has abandoned God's commandment. זאת אומרת, רואים את כל ההתקפות מכל צד, אומנם שחלק מנטוריקטה אולי היו מסכימים איתו. שבסך הכל מסביר, Zionist Jews were no longer the people, P גדול, of the book, but a mutinous departure resulting from the blindness of pagan hubris. אני לא עושה cherry picking כאן, אני לא עושה רק cherry picking, אבל... מה? מה אפשר לעשות? יש אנשים דיברו היום באמריקאית. טוינבי בעצם הסביר שהציונות הם השתלטו על הזהות של היהודים. ובעצם איך זה יכול להיות, הוא שאל, איך זה יכול להיות שעם או דת שבעצם התחיל כל כך יפה, הם נפלו ואין זכות קיום. ומה גרם לכם כך? שהנושא של אלימות. כל הזמן שהוא רוצה לתאר את העם היהודי בתנועה הציונית, הוא בסך הכל אומר, תהיה טרגדיה. אבל היה לו בעיה כל הזמן להסביר איך זה יכול להיות שמדינת ישראל קמה ב-1948. ואחת מהטעויות שלו, ואני לא צריך לתת לו נקודות, אחת מהטעויות שלו, ואנחנו רואים את זה, כמו אילן ועוד אנשים אמרו, שהחטא הקדמון זה הצהרת בלפור. אבל היה לו גישה למסמכים. אמנם שרק פרסמו את כל המסמכים ב-1967, אחרי החוק של 50 שנה באנגליה, אבל היה לו גישה, והוא היה יכול להבין, שאילו לא היו ציונים בסתיו, של 1917, הבריטים היו ממציאים אותם. אבל הוא חזר על שקר, שבעצם הציונים הם, כמו לוי ג'ורג' כתב בספר שלו, ראסטון, הפך אותי להיות ציוני, שזה בכלל לא נכון, בנושא של ויצמן, אבל הוא נדבק שאיך אפשר עוד להסביר שהבריטים היו מוכנים לעזור לערבים. יש עוד סוגיה, ועלינו במדינת ישראל להתמודד בזה. אין עוד עם בהיסטוריה שהם היו לא רק פעם אחת, פעמיים, גורשו, חלמו לחזור, אומנם עם עזרא ונחמיה, רק 42,000 יהודים חזרו מבבל עם 7,000 עבדים, והשאר שמות אלפים עדיפו לבכות ולהישאר בבבל. אבל איך אפשר לשאול? ואנשים שגם אני ברדיו, בטלוויזיה, הם אומרים, איך זה יכול להיות? מה, אימפריה רומית? יש להם זכות להקים את האימפריה שלהם, אימפריה אוטומנית? וזה אומר שזה קשה, כי אנחנו לא נכנסים, וזה מה שקרה בטוינבי, יש לנו תיאוריה.
ישראל חייבת להיות מדינת אפרטהייד, אבל חייבים לשים בסלוט. לא יכול להיות שאנשים שאחרי 2000 שנה הם יכולים לחזור למולדת שלהם. זה בלתי נתפס, והם לא יכולים לענות. אז הם חייבים לבנות תיאוריות, כמו שטוינבי, שבעצם זה שאיפה טעות. והוא גם כן, אם לא היו הציונים דומים לנאצים, גם היינו קומוניסטים. אני רוצה להגיד לך, יש שוויון. שבעצם, מי הקים את התנועה הקומוניסטית, קרל מרקס יהודי, ומי היו רוב הבולשביקים יהודים וכו' וכו'. זאת אומרת שהציונות זה סוג של פשיזם, לפי ההגדרה שטוען בי. ובעצם הזיקה לעם היהודי, שזה לא תרבות מסורתי, או אפילו רוחני, לא אפילו מיסטי, אבל הרנבולק, ככה הוא הסביר, שבעצם מאסטר רייס, היהודים טוענים שהם המאסטר רייס, ועוד פעם הוא מביא את הנושאים של התנועה הציונית, שהתנועה הציונית שזה גזענית. מה שקורה כאן, לא רק זה, אם אנחנו לא היינו קומוניסטים, ולא פשיסטים, ולא נאצים, אנחנו יותר גרוע מנבוכדנצר. לא פחות ולא יותר. אנחנו יותר גרועים מטיטוס, יותר גרוע מהדריאן, ויותר גרוע מהאינקוויזיציה בספרד, וגם פורטוגל. On the day of judgment, וכאן זה משיחיות. וצריכים באמת לא לנתק כאן את ארנולד טוינבי מהספרות, כמו טולקין. טולקין היה נוצרי, תשימו לב בנניה, שאריה, שזה ישו, יש מוטיבים כאן של הבועה השנייה. ומה שהוא אומר כאן, by the degree in which the sinner is sinning against the light that God has vouchsafed to him. והוא בסדר, on the day of judgment, as the gravest crime standing to German national socialists' account may be, not that they have exterminated a majority of the Western Jews, but they had caused the surviving remnant of Jewry to stumble. כל זה זה מופיע בתוך הניתוח שלו, ההיסטורי. וכמו שאני אמרתי לכם בנושא של ניתוח בהצהרת בלפור, אני אמשיך עוד קצת, אבל מה שמעניין, זה לא עניין שטוינבי עם הדעות שלו ומה הוא חושב. מצאתי מסמך בארכיון הבריטי, שהוא כתב ב-8 באוקטובר 1973, יומיים אחרי תחילת מלחמת יום הכיפורים, הוא כתב למייג'ר ג'נרל מוסטפא דיאס, השר הביטחון בסוריה, heartfelt wishes for an Arab victory. אוקיי? זאת אומרת, מותר לו כבן אדם, כהיסטוריון, אבל הוא גם כן התכתבות שעודד ותמך באמת במלחמות נגד ישראל. אבל הנה הניתוח. טוינבי עשה הפוך מה שהוא טען שהוא יחקור. במקום demythalization בהיסטוריה, הוא בעצם הביא מיתוס חדש, שזאת אומרת the twice promised land. A twice promised land, שהמנחה שלי, אני זוכר לברכה, ישיאר פרידמן, מי שהמציא את הביטוי הזה, זה לא היה הנרי מקמהן, זה היה ארנולד טוינבי, שהביא את המיתוס שהובטח את ארץ ישראל, פלסטינה, פעמיים. ואפשר לראות פעם ראשונה שהוא כותב את זה ביומנים שלו ב-1915. ומה שהוא כותב בספרים, ההבטחה, שלא הייתה הבטחה, was almost the worst crime of which the professional diplomat is capable, for it compromises that country's reputation for straight dealing. הוא התנגד למדינת ישראל,
שהוא רואה כמדינה גזענית, והוא השתמש בביטוי גזענית, אמנם בעברית, דרך אגב, תשימו לב, לא השתמשנו בלקסיקון בעברית, גזענות, עד שבאמת תקופה של מאיר כהנא. דיברנו על ישראל שנייה, דיברנו על הפליה, אבל הביטוי גזענות לא הייתה באמת, חוץ מגרמניה וכולי, לא השתמשנו בזה בחברה הישראלית. והוא בסך הכל אומר, Israel is bad and dangerous in the Middle East, והנה עוד השפעה לא טובה, as it is in Southern Africa. זאת אומרת, ישראל זה אפרטהייד. הוא כתב את זה ב-1956. מה שקורה כאן, סליחה, זה מה שיש. בסך הכל, טוינבי הציג משהו דומה לבריטים. אני לא חושב שהבריטים היו אנטישמים, למרות שאנשים חושבים שכן. אבל הקמת מדינת ישראל זה הזיק באינטרסים של הבריטים, שניתק את כוחות שהבריטים במצרים עם הכוחות שהבריטים בירדן בעיראק. We're nuisance. וככה גם כן טוינבי הוא בסך הכל מסביר. הוא תיאר בספר שלו שב-14 במאי the Zionists, a state of Israel in Palestine by force of arms in a war which had resulted in more than 500,000 Palestinians losing their homes in compensation for atrocities committed against Jews. זה מוטיב מאוד מאוד דומיננטי היום. הנושא מי אחראי ומי לא. אין שום קשר כאן שהערבים פלשו, אנחנו לא צריכים להעביר. זאת אומרת, מי גרם את כל הנושא של של הפלסטינאים שגלו אותם, שזה ישראל והיהודים, וגם כן, ורואים את זה באדוארד סעיד, כמעט מילה למילה, לא שאדוארד סעיד היה זקוק, אדוארד סעיד למרות הכל היה איש מאוד מבריק, בסך הכל הוא אומר, atrocities committed against the Jews, the Arabs had to pay, not by the Arabs but the Germans. It was because of sympathy of the Western world with the Jews over their sufferings at Germans' hands that the Zionists, a retrospective condemnation from the United Nations in violation of the rights of the Arab people of Palestine. זכותו בדעה, אבל איפה ההיסטוריה כאן ואיפה הפולמיקה, זה מה שקורה. אבל הוא שכח משהו. אני לא אומר שהיום זה זיכרון קולקטיבי, אני אומר יש... אני הייתי מגדיר שיש כאן של אמנזיה קולקטיבית. והוא לא ציין שחמישים שנה לפני הקמת מדינת ישראל יש מפעל ציוני. יש באמת, זה לא שמדינת ישראל, אני לא צריך להגיד לכם, שזה כאילו מדינת ישראל קמה, וגם מדינת ישראל קמה בגלל מלחמת תש"ח, וכמובן ישראל קמה למרות מלחמת תש"ח. ובעצם שהנושא של גם עיקרון, ואפשר לראות את זה באדוארד סעיד, ואפשר לראות את זה בהורני, ואפשר לראות עוד, the principle of making the defenseless pay. אוקיי? אבל... הפלסטינאים, זאת אומרת חוסר אונים. הם היו צריכים לשלם עבור המחיר. אם אתה רוצה אני אגיד לך איפה הקבע שלו, אתה יכול לדבר איתו, אבל אני מנסה. מה שמנסה לראות כאן, ה-study of history של טוינבי, זה לא עבודה היסטורית. היית מצפה, ואפשר לראות את ההיסטוריונים בתקופה, שבאמת חקרו את הסיביליזציות, שהם תרמו לדיון, בעצם טוינבי לא בעצם כתב את העבודה ההיסטורית, וזה לדעתי לא אפילו דיסציפלינה של מדע היסטורי. למרות שפוליטית, בנושא ליברלית, נון-קונפורמיסט, A.J.P. טיילר חשב, בלשון המעטה, אתם מכירים את הבריטים, רוצים לזלזל, זה לא כמו בישראל, הוא אומר, it was remote
from historical scholarship. כך H.I.P. טיילר כתב. The huge Rev Europa, גם יריב של אליה, של H.I.P. טיילר, וזה לא עניין שהם פה ציונים, כתב, his trouble is he allows a kind of wishful thinking to enter his notion of history. He is so determined to make history fit with his theories that he turns periods crowded with wars into periods of universal peace. It's not so much history as enormous turgid grand opera. מה הרבה היסטוריונים לא כתבו, שטוינבי טעה גם כן כלפי אסלאם. גם המוסלמים, דרך אגב, כתבו הרבה ביקורת על הניתוח שלו, על מה שקרה. אז הנושא של טוינבי לא אכפת שקראו לו היסטוריון מינורי. אבל בתנאי אחד, so long as it is understood that I'm not renouncing the right to study history and to write some. Two, when I choose, I have this right. Like anyone else, it is of our human freedoms. אבל, זכות לכתוב את ההיסטוריה המדעית, יש גם כן אחריות. והוא התעלם מזה. המבחן אולטימלי של ההיסטוריון, שבעצם כמה באמת, זה אמת, על מנת להגיע לסוף. וכל אחד יש להם דעות אחרות. שום טענה שטוינבי התבססו על מקורות ראשוניות. שום דבר. יש. היה בפניו דברים, הוא התעלם. זאת אומרת, לא עניין שהוא רק זייף, הוא הכי גרוע, לזייף זה... זה משהו אחר, אבל הוא התעלם ממקורות שבאמת היו מסביעות יותר על החיים של יהודים בתקופת של הממלכה וכו', אבל בעצם יש, הנושא הזה טעה. האם טוינבי היה אנטישמי? והשאלה, מה ההשפעה שלו? לדעתי, רואים ההשפעה של האקדמיה, אין השפעה עד שזה לאט לאט מטפטף למטה. זאת אומרת, מי לא גדל על המיתוסים שהערבים לא גורשו, ואנחנו יודעים שחלק מהמקומות, מי אני צריך להגיד לכם, שכן גורשו ערבים וחלק לא, אבל המיתוס שלא. אבל מה שקורה כאן, שבעצם איך, אם אנחנו לוקחים, מה הליטמס טסט שלנו, לחשוב שאם בן אדם אנטישמי או אנטי-ציוני. כי הרבה אנשים, כל שאנשים כותבים לי לתת ביקורת לישראל זה לא אנטישמי, אני מסכים. אבל מה שהם מוסיפים, שזה מנטליות של יהודים, שזה התנך, מוכיח את הכל. ואם אנחנו לוקחים את ההגדרה של ה-IHRA, שזה באמת כמובן לא משפטי, ש... הגדרה של אנטישמיות, a certain perception of Jews which may be expressed as hatred towards Jews, ורואים שטוינבי רק הציג את היהודים, לא רק שזה מובן, אלא שבלאדתרסטי, violent, destructive people. דרך אגב, תשימו לב, בדיון בהג, לפני שלושה ימים, ציטטו מהתנך מעמלק, להסביר מה ישראל עושה בעזה. יש עוד עניין כאן שבעצם להציג את כל העם היהודי שבצורה קולקטיבי ואחראית על מה שקורה בישראל. יש גם כן עניין של שהטענה שלו של ישראל בעצם פועל נגד האנושות, גם dehumanizing, demonizing, stereotypical allegations. זאת אומרת שזה מה שהוא הציג. יהודים controlling the media. ורואים את זה לא רק בתוך הספרים שלו, אלא דברים אחרים. בעצם, Israel, וזה מה שהוא כתב לפחות 44 פעמים, Israel is a racist endeavor. אוקיי? זאת אומרת שאין זכות הקיום
של מדינת ישראל, אני שלוש דקות, תן לי חמש, אבל אני לקח שלוש, סליחה. אוקיי. אחד מהספרים המעניינים שאני מציע לאנשים לקרוא זה נורמן רוז, היסטוריון של יחסים בינלאומיים באוניברסיטה העברית, שכתב על The Clevedon Set. מה שאנחנו צריכים לקחת בחשבון כאן, צריכים לקחת, ואני חושב שאנחנו בישראל לא מצליחים לעשות את זה, את התיקוף. מה קורה בתקופה? ובתקופה, אנטיסמיטיזם זה חלק בלתי נפרד מהחברה הבריטית. רואים את היומנים של הרולד ניקולסון. רואים, לדוגמה, שהרולד ניקולסון, איש דיפלומט, דגול, כתב ביומן אחרי שואה, The Jewish capacity for self-destruction is really illimitable. In a revealing turn, although I loathe anti-Semitism, I do dislike Jews. אז זאת אומרת, אם אנחנו רוצים באמת להבין שזה רק ארנולד טויבי, ואני רוצה להגיד שכל הבריטים, אבל כמו יש גזענות בין אנשים, זה היה חלק בלתי נפרד, הדעות שלו, שזה בלתי נפרד בנושא הנוצרות וכולי שאנחנו רואים את זה. יעקב טלמון, ואתה בטח מכיר את ההתכתבות, יעקב טלמון הקדיש הרבה הרבה זמן בשיחה עם ארנולד טוינבי, ודבר בסך הכל פסל והוא כתב, Toynbee decried Jews, demeaning ourselves to such trivial and minor things as state, flag, army and postage stamps. Toynbee honors us with the horrifying comparison between the Jewish attitude to the Arab population and Hitler's annihilation of 6 million Jews. Finally, the zenith of his disgraceful invective is that on the judgment day, the crime of the Jews will be considered graver than the Nazis. חדווה בן ישראל, שכתבה מאמר בכתב עת ששמעתי מצוין, Israel Studies, גם כן כתבה ניתוח על טוינבי ושם את הדגש על הנוצרות וכמובן על הוותיקן, אני פשוט מדלג כאן, ומה אני לא אמרתי? פעם שנה את ההרצוג-טוינבי דבייט. ושש שנים לפני זה, אבא אבן כתב מאמר, The Toynbee Heresy. ופשוט כמעט כל מה שעלה בדיון השתמש בהרצוג. ובסך הכל כאן יש בנושא על אבא אבן תיאר טוינבי as the eternal general of the almighty on the day of judgment. וזה מה שחלק, אני אדקה. בסך הכל עוד טוינבי טען שהנאמנות של יהודים שזה לא למדינה שלהם. למרות, דוגמה באנגליה, יש תפילה למען המלך ומלכה כבר כמעט 300 שנים. ויש כאן, אני מציע שלהסתכל, כאן אני אסיים בעוד חצי דקה, בקומנטרי ב-1962 ביולי, הם הקדישו גיליון מיוחד בנושא של טוינבי. אז אם כן, מוריס סמואל, כאן אני אסיים, יהודי, חבר פרלמנט באנגליה מטעם הלייבר. Here was Professor Toynbee leading me to the conclusion that I and my parents should not have been my parents, that the whole vast process is continuing in my children, and that they plan to continue in theirs is not a source of paralysis. We are here. It seems that we have been here these 2,000 years, not because we know how to live, because we do not know how to die. Or rather, because dead without knowing it, we cannot perform the act of self-burial. What a ghastly mistake it has been for us all. Toda. ותיאולוגית, אבל זה הכל. כן. אני חושב שבעצם הבעיה בגדול שיש תפיסות שונות של גאולה, והיהודים מפריעים לזה, זה בעיה. פשוט בעיה. בגדול אנחנו הפרעה. ג'יימס בונד, why can't you just die? תודה רבה. תודה לכם. סיימנו את היום המאוד עשיר הזה.
שבו טעיתי בגדול, חשבתי שהנושא זה מרווח ויש המון זמן ויהיה המון דיון ובעצם נוכל לצמצם את היום, ושוב טעיתי, לא נורא, זה קורה כל הזמן. תודה, אני לא אלמד, זה לא יהיה אף פעם ככה. תודה לכל מי שבא, תודה.